רבות הנשים שצפייה באייל קיציס מחממת את ליבן. אבל הידיעה הכי מתוקבקת היום בערוץ הפוליטי של הארץ מספרת שהוא הצליח בעזרת סרטון פוליטי אחד לאבד לפחות חלק מהן. זאת העיר שלי. זאת העיר שלי. זאת העיר שלי. ושלי. דב חנין התחיל את הטרנד. שורת אומנים התגייסה לסייע למועמד לראשות עיריית תל אביב באמצעות סרטון תעמולה אינטרנטי. אבל גם ברשימות אחרות הצליחו לקושש דמויות מוכרות. סרטון של רשימת הצעירים לעירייה, רוב העיר, הצליח להצחיק קהלים מסוימים, אבל לקומם את הארגונים הפמיניסטיים. ואתה רוצה לכעוס עליה, אבל היא נראית טוב, אז אתה רק אומר, אז מה את מציעה? והיא אומרת, תירגע, תשתה משהו. אתה יודע שחוץ ממכבסה אנחנו גם דוכן ביצים? ואתה רוצה להגיד לה שזה מסביר את הכתם הצהוב שנוסף לחולצה שלך בכביסה הקודמת, אבל אתה מוותר כי יש לה שדיים מטורפים. בארגונים כמו מרכזי הסיוע לנפגעות תקיפה מינית טוענים שהסרטון מבזה. קיציס מתאר בו את תל אביב כעיר מלאה בשרמוטות כהגדרתו, מפנטז בקול רם על חזה של מלצרית. ואז היא מביאה לך שניצל עם פירה, ואתה רוצה לצעוק עליה שהזמנת מוסקה, אבל יש לה שדיים מטורפים. הוא מקנח בירידות על פינצ'י מור. לטענת הארגונים, הסרטון הזה שוביניסטי, אלים וצריך להיגנז. ראש הרשימה למרבה הפליאה הסכים ומסר, לא התכוונו לפגוע באיש, מיד אחרי שהתקבלה התגובה הראשונה, הסרנו את הסרטון מהאתר. מרבית הגולשים הסכימו עם המהלך. אכן סרטון סקסיסטי ודוחה, אני צעיר ולא הייתי בוחר בהם רק בגלל זה, כתב אלון. אבל חלק מהגולשים דווקא התגלו כקהל שבוי. אחלה פרסומת, הייתי בוחרת בכם אם לא הייתי מבוגרת וירושלמית, כתבה אחת הגולשות. תתעודדי, גם מערכת הבחירות בעיר שלך מתחממת. גיידמק מגבה דרישה לשלוח משקיפים בינלאומיים לבחירות בירושלים, משום שהעירייה הודיעה שלא תציב קלפיות מעבר לגדר ההפרדה. גיידמק, שבונה על הקולות של ערביי העיר, התרגז על האפשרות ש70,000 בוחרים פוטנציאליים לא יוכלו להצביע לו. קיציס, דרך אגב, לא ממש מתרגש מהתגובות השליליות. הוא אמר לנו הערב, ואני מצטטת, שיכנסו בי בחזרה, אבל שיצביעו לרוב העיר. אנחנו סיימנו, נהיה כאן שוב.